רעננה מערב. רעננה מערב לרעננה דרום. דרום. זה הגשר שם בכביש 4. זה הכביש הראשון שנותר בשש תחנות אצלי בחברה. רואה מי זיהום אוויר, חלילה פקקים, תאונות, כל מה שיש. הוא מנתב בקרה. אתם תבנו את הכבישים. אמרנו לו שהוא יביא לך את הרכב האוטונומי, וווייז יגיד לו לאן לנסוע. אומר. בדרך הנה אני חשבתי על דבר שכתב לפני 130 שנה. אדם שמוכר לכם, הוא כתב את הדבר הבא: המסילה מעוררת את הרצון לנסוע והיא מרבה את העוברים והשבים. מי כתב את זה? מהרצל. כל הכבוד. אבל הוא כתב כאן, הוא לא רק ראה בעיני רוחו את הפוטנציאל העצום של יצירת רשת רכבתית ורשת תחבורתית, הוא אומר כאן דבר הרבה יותר עמוק. הוא אומר שההיצע מביא את הביקוש. זו תפיסה כלכלית מאוד עמוקה. איך הוא ידע את זה? ההיצע מביא את הביקוש. אתם יודעים כמה ויכוחים היו לי עם כלכלנים ומומחים שאמרו, אם נבנה את הרכבות לא ייסעו בהם. אמרתי, לא, אבל הרצל אמר, הרצל אמר, ההיצע יביא את הביקוש, וזה בדיוק מה שקרה ומה שקורה. ואנחנו עושים כאן עבודה משותפת, ישראל ואני, עם תוכנית של להביא היצע בהיקף של 30 מיליארד שקל של רכבות וקשרים ומנהרות וכבישים. מה קורה עם הכבישים? ההיצע מביא את הביקוש. ואנחנו יודעים שאלה דברים ענקיים שמתרחשים פה, משנים את פני המדינה. בדרך הנה אמר לי אחד מבחורינו המצוינים שמאבטח אותי, הוא אמר לי, הנה אני גר פה במגדלים האלה. הוא אומר לי, איזה חיים נהדרים, אנחנו יכולים לזוז מהר, לעלות על הכבישים, יש מקום לילדים ויש מקום למבוגרים, חיים נהדרים. זה בדיוק מה שקורה. כשאנחנו עברנו עכשיו בחמש דקות האלה בנסיעה מצד אחד של רעננה לצד השני, ואתה רואה את המגדלים הבוהקים, ואתה רואה את ההייטק, ואתה רואה את הקדמה, ואתה רואה את הסגסוג, ואתה רואה את הפארקים. אתה רואה את ישראל המתחדשת, ואתה רואה את העתיד. ממש העתיד. ואת העבודה הזאת עושים כאן בצורה יוצאת מן הכלל, בנתיבי ישראל, ברכבת ישראל, במשרד התחבורה, בעזרת, אני חייב להגיד לכם, משרד ראש הממשלה, כי תמיד צריך להסיר חסמים. העבודה הזאת היא פשוט מלאכת קודש שעושה דבר נהדר. אני רוצה להגיד לכם, אנחנו ביחס למנהרות, אנחנו גם בונים וגם הורסים. אנחנו הורסים את מנהרות הטרור של אותם אנשים שלא משקיעים כמונו בחיים הטובים של אזרחיהם, אלא רק כיצד לפגוע בנו, ומנגד בונים כאן את המנהרות האלה שמקצרות את הטווחים. אמרתי לישראל עכשיו, שעם כל החיבור העצום שאנחנו עושים, צפון אל דרום, אל מרכז, מרכז ומרכז, אנחנו הרי מחברים את הכל ופותחים את כל האפשרויות הללו, בסופו של דבר בתוך הערים, אף על פי שנעשית עבודה מאוד חשובה, עם רכבות עיליות ורכבות תחתיות וכבישים מהירים ונתיבים מהירים, בסופו של דבר נצטרך לחפור הרבה מנהרות בטכנולוגיה חדשה. יצא לי לדבר עם אדם מבריק, אילון מאסק, שערכתי אותו במעון ראש הממשלה לארוחת בוקר. בארוחת בוקר הזאת הוא אמר לי, אנחנו על סף של טכנולוגיה חדשה שתאפשר מנהור הרבה יותר זול והרבה יותר אפקטיבי. בסופו של דבר, החיבור, הקישוריות הזאת, הפיזית, והקישוריות בכלל, זה המפתח לעתיד. אתמול היו לי 31 פרלמנטרים צרפתים שביקרו במשרד ראש הממשלה. ואמרתי להם, לפני 10 שנים, 10 מהחברות הגדולות ביותר בעולם, היו 5 מהן היו חברות אנרגיה, ואחת הייתה חברת IT. עברו 10 שנים בלבד,
אף אחת מהחברות הטכנולוגיות, האנרגיה לא נשארה ברשימה. אבל נוספו 7 חברות IT. קישוריות, ביג דאטה, אינטליגנציה מלאכותית, זה ברור. זה משנה את העתיד וישראל שם. כל החברות האלה פה. הם מבינים את זה. אנחנו מייצרים היצע חדש. שמייצר ביקוש חדש. שיש לך אינטרנט, פתאום יש תעשיות ענקיות שמתפתחות. שיש לך רכבות, פתאום אנשים נוסעים. שיש לך כבישים, פתאום נוצרות שכונות חדשות, תעשיות חדשות. אנחנו מייצרים כאן את העתיד. זו העוצמה הכבירה של ישראל. הם דרך אגב נדמו, משום שה-IMF, קרן המטבע הבינלאומית, אמרה, לפי הנתונים האחרונים שלהם, ישראל עברה גם את צרפת בהכנסה לנפש. עברה את יפן ועברה את בריטניה. לא נתונים שלי, לא אחראי, זה מה שהם אמרו. אתם מבינים מה שקורה כאן? מהפכה ענקית. אנחנו מחברים את כולם עם כולם. אנחנו מבטלים את הפריפריה, אנחנו מחברים את ישראל אחת לשנייה, כדי לבטל את ישראל השנייה. אנחנו מחברים את ההווה אל העתיד. זה מה שקורה פה היום ברעננה, זה דבר מרגש מעין כמוהו, זה נעשה בזכותכם, כל מי שעסק בזה, וכל מי שתומך בזה, וכל מי שמתלהב מזה, אני לא מכיר אדם אחד שלא מתלהב מזה, אני מתלהב מזה, אני רק קובל על כך ש... קודם כל לא היה לי כוס קפה על הרכבת, צריך לתקן את זה, שכל נוסע יוכל להביא את הקפה שלו, אני מניח שזה יטופל. והדבר השני, תנו לו לנסוע יותר זמן על הדבר הנפלא הזה. כל טוב לכם, חג שמח לרעננה וחג שמח לאזרחי ישראל. תודה רבה לכם.